תאר לעצמך שאתה עוצר יום אחד במרוץ החיים. יום אחד להגיד תודה. תודה רבה על הענקת מבט אחר לחיים. תודה על השלבת שהדלקתם בי. תודה על הערכים שהעירו אותך. תודה רבה על היופי שגיליתם במסורת. בזהות שלי. בתפקיד שלי. תודה שלא התייאשתם מאיתנו. תודה רבה שעזרתם לנו להיות מחוברים. למשהו גדול יותר. להיות חלק ממעגל גדול. להוות תנועה שלמה. תודה על חינוך ערכי. תודה רבה על ההשראה. תודה שחיברתם אותנו לעבר. לא משנה מי אנחנו. לא משנה מאיפה אנחנו. נגעתם לי בלב. יש לנו מישהו לדבר איתו. היום באפשרותך להגיד תודה.